שאלה בנוגע ליום טוב הסמוך לשבת. אם זה קדוש האחד או שתי קדושות. ויש לזה השלכות בכמה עניינים שונים. קודם כל, בגמרא שלנו דף ד' בביצה, כתוב, איתמה שבת ויום טוב, רב אמר, נודע בזה, אסורה בזה. ורב יוחנן אמר, נודע בזה, מותרת בזה. שאלת הגמרא, נעימה, כסב הרב קדושה אחת היא, וזאת היא המחלוקת, זאת אומרת, שרב יוחנן סובר שתי קדושות, זה אומר רש"י, קדושה אחת היא, הרי הן כיום אחד ארוך. לכן, אם זה אלה שני ימים נחשבים כיום אחד ארוך, לכן, ודאי, בעצם נודע בזה, יעשו גם כן בשני. אומר רש"י, שיש מחלוקת בעירובין. במשנה. אז עוד מעט נעיין יותר חזק במשנה. המשנה יש כנראה מחלוקת בין רב אלעזר שאומר שזה שתי קדושות וכנראה רב פוסק כמו רב אלעזר, אבא זקנים עלי בדר בלעזר בעירובין, דמה שתי קדושות הן, ולכן הוא צריך, הוא יכול לעשות עירוב ליום ראשון, או אם זה שבת, או אם זה יום טוב למזרח, או לשני למערב. החכמים חולקים. אז עונה הגמרא, לא. אפשר להגיד שבעצם יכול לסובב כמו חכמים. אלא מה, פה למה זה אסור? בגלל הכנת רבה. רב פוסק כמו רבה. הכנת רבה, שאנחנו אומרים, הכנה בידי שמיים מצרים מיום טוב לשבת. וביצה שהיא נגמרת בידי שמיים בתוך התנגול, אז זה אפילו לפי רש"י, שיטת רש"י, זה אפילו דין מן התורה, גזירת הכתוב. הכנה בידי שמיים מצרים מיום טוב לשבת. תסוד את שבת בי הזמנה מיום חול, מגזירת הכתוב. ופה הזמנה הייתה, הכנה הייתה בידי שמיים. ולא מיום חול. ואחר כך ישק לבטרה בכל העניין. ומעבל הדף, מביא פה הרב שאומר, הלכת קבעת דרב והנטלת, זה אומר רובה, אומר רובה, הלכת קבעת דרב והנטלת בין לכול לבין לחומר, אומר רש"י, האומר רובה, איך כבד הרב הנטלת שאמר לי לביצה זו משבת ויום טוב, אז פוסקים כמו רב, ולכמה ושני המצוות של גלות נחלק להקל, ובשליש ושני המצוות של ראש השנה, החילוק הוא להחמר. אז בינתיים נדבר רק על עניין של, של, של יום טוב הסמוך לשבת.
אז זה מקור אחד. אבל גם כן פה מבין כבר המקור השני. לשאלה הזאת, אם זה קדוש האחד או שתי קדושות, וזה הגמור בעירבן. ובעירבן, שזה בעצם מקור ראשון לכל עניין, זה מחלוק במשנה, רב אלעזר אומר, יום טוב סמוך לשבת, בין מלפניה, בין מלאחריה, מערב אדם שני עירובין. הוא אומר, עירובי בראשון למזרח, ובשני למערב. בראשון למערב, ושני למזרח. אז עירובי בראשון, ובשני כבני עירי, ערבי בשני וראשון, כבני עירי, ואחים או מערב לרוח אחד, או אין מערב כל עיקר. אז חכמים, הפשטות, הם סוברים שזה קדושה אחת. ובחבלזה סובר שתי קדושות. אומר זה רשי, שערבי של מזרק יקנה לי היום לצורך מחר, וערבי של מערב יקנה לי בין השמשות למחל לצורך יום שני, תקצוב הרבה לזה שבת ויום טוב לב כחד יום מעריך אדם. So I'll say, in English also? Okay, okay. What do you want? Ulechod chad yume is leichod shvita, cholchod vachoda miknai leshvita leizet hachiyetze. ובין השמשות דקמה לדדהו דקוני ולא ליום בית. So we find here a difference of opinion. This is the basic source already in the Mishnah for saying that if Yom Tov and Shabbos are consecutive one with the other, Kondrabeleza, they're considered like two separate days. And we don't say because both are forbidden for work, therefore it's like one continuous day. But the Chachamim disagree. And the disagreement is explained a bit more in the Gemara, because there's a whole debate between Rabbi Lez and the Chachamim. So in the Gemara we have the following description. What did the Rabbonon say to oppose Rabbi Lez? הורק אומר לרבן לרבי אלעזר, יד המודה שאין מעבים ליום אחד חצי לצפון וחצי לדרון. He said, don't you agree that you can't make an Erev for, let's say, for one Shabbos or for one Yom Tov, separate, in the week, Yom Tov falls in the week. You can't go and say, half day I want to go to the north and make my Erev on the north side, and half a day I want to go to the south. You can't divide the Shabbos of the Yom Tov. Omer lehen aval. So he agreed with it. So he agreed to them. He said, yes, you're right. V'sheish emay lom echad chet lochet zol darom, kar emam l'shnei amim, yom echad l'mizrach v'yom echad l'marav. So there was the Chachamim said to Rabbi Eliezer, if that's what you agree to, then the 2 days are not different, because it's all one continuous holiness. You can't go and say the Shabbos comes first lane, straight afterwards is the Yom Tov. So for Shabbos I wanted to the north and for to the east, and for Yom Tov I wanted to the west, because I want to see somebody listen to some Chacham in the west. For Rabbi Eliezer, he answers, Hatam Kedusha Achat, Harashte Kedushot. What do you mean? When your example is if you make a 2 Erevin for 1 day, so that you can't do. But here we're dealing with a case where you've got Yom Tov followed by Shabbos, or vice versa. Therefore it's different, because they're 2 Kedushot. So in the end, there's a whole debate. In the end, the Chachamim partly agreed to Rabbi Eliezer. They say, we're not so sure. By them it's a safek. Besof kol ha-dion bein Rabbi Eliezer v'Chachamim, katuv, עוד כמה שורות למד, ורבנן סופו כמסף כלו, אך לחומרה, אך לחומרה. אז הם
הם הולכים לחומר בשני הצדדים. הם מחמירים שזה נחשב כקדושה אחת. השני ימים. אבל רבי אליעזר, אתה משום מחנה. הוא אומר, טוב, אז יש פה דיון, ובכל זאת רבי אליעזר סובר שכל הדין של יום טוב סמוך לשבת זה שתי קדושות. וחכמים, הם הולכים לחום הזה, אלא חום צריכים להגיד שזה קדושה אחת. אז זה מקור שני. אז גם יש מקור שלישי. זה אלה שלוש מקורות לעניין הזה של קדושה אחת ושתי קדושות בש"ס בבלי. ‫בשל מי יש עוד מקור, אבל ‫בינתיים נסתפק מה שכתוב בש"ס בבלי. ‫וזה עניין של מי שאופה ‫ומבשל ביום טוב בחול. ‫זה בדף מ"ו עמוד ב'. ‫אז כאן יש את השאלה הבאה. ‫אם מישהו בייקס או קוקס, from on Yom Tov, בשלב של קוק on Yom Tov, צורך אוכל נפש, but what happens if you bake something for the weekday? הוא עושה את זה בשביל יום החול. רב חיסדא אמר לא כן, הוא מקבל מלכות. זאת אומרת, כתוב, כל מלאכת עבודו לא תעשו, אז מלאכת אוכל נפש מותר, אבל צריך אוכל נפש בשביל יום טוב, לא בשביל חול. If a person cooks or bakes intentionally for the weekday that follows the יום טוב, then he transgresses the prohibition of מלאכת, כל מלאכת או מלאכת עבודה לא תעשו. It's true, it's אוכל נפש, and אוכל נפש means fulfilling the mitzvah of שמחת יום טוב. ולא, בשביל יום חול זה לא נחשב שמחת יום טוב, זה כבר רבה. That is like doing work which is connected with purposes of the weekday, so it gets מלכות. According to רב חיסדא. רב אומר אין אלוקי. רב says no, it doesn't get מלכות. Because otherwise it would appear, Rabbi Hood, these melachot are totally permissible. Otam melachot shehem b'shvil ochel nefesh, at mashma lefi Rabba, it's a law over ala iso shel melechet avoda, mipnei shezi gam ochel nefesh. Aber עכשיו המגמרא מסבירה יותר. רב חיסדא אמר לו כלא אומרין הול מקלי אורחים חוזילי. זאת אומרת, יש היתר שאדם הוא אופה ומבשל גם בשביל חול. He is cooking and baking for the weekday, but he has in mind also he's got an open house, on Yom Kippur you have an open house. And we can add to this, because it says in the Torah, by all the Yom Tovim, you've got to be Mesameach, those who don't have, the widow, the orphan, the stranger. So therefore, that's also part of Simchas Yom Tov. Bishvil Atzmo Zeh Maspik. Mashu Afar. מספיק לחם, מספיק עוגות, מספיק כל אוכל. אבל יכול להיות שיבוא אורחים. ותמיד הוא צריך להיות פה אפשרות בשביל אוכל. לכן, לא מקבל מלכות. רש"י אומר ככה, רש"י מסביר את זה קצת יותר. אומר ככה, הואל
זה אומר ככה. הרופא מיונטב לחול, דאחר שאכל וגמה סודתו, דפשיט לנדלו חזי להימדה, ועד נעדות השוחל. Thus defines it more. What happens to the person? He's finished all his food for Yom Tov. He's had all the sudas for his whole family. And then afterwards he starts baking and cooking. He does it for the week. He says he will get malchus. Loke, mishum lo, sase kol melacha. Rashi says, lo tase kol melacha. We mustn't do any work. But surely, the word, lo tase, efo katuv lo, where does it say in the Chumash, lo tase, kol melacha lo tasu, where does it say that? It says about Yom Tov? Shabbat. So, since that's the Pasuk by Shabbos, by Yom Tov, what does it say? By Yom Tov say lo tasu. Where? By Yom Kippur. In Kippur, you can't say all that. Yeah? The whole thing doesn't apply to Yom Kippur. You're right. But let's add the Yom Tov. What does Rashi say? Lo tase kol melacha. As ha'inyan hu kach, she'b'etzem katuv. Kama pa'amim katuv kam. כל מלאכה לא תעשו. באמת, מקום הראשון שכתוב הדין של אוכל נפש, which is the first time it mentions in the Chumash, that on Yom Tov, you permitted to do work for food. What's the first time it's mentioned? What? No, one doesn't say that. Let's speak to the user. Before they are pamokom rishon, the parshat bo lifne amon. Benugia le Pesach, Pesach Mitzrayim. We come to Pesach leatid, as katuv, the perik yud beit shel shmot bat parshat bo. Katuv, the alashon, yom rishon mikra kodesh, v'meshvim mikra rishilechem. כל מלאכה לא יעשה בהם. אך אשר יאכל נפש, הוא לבד לא יעשה לכם. אז גם כתוב כל מלאכה. אז אולי רש"י דווקא מתכוון לפסוק הזה. The Rashi intention is, it does say, where it says אוכל נפש, it says, you mustn't do any work. Except it's אוכל נפש. But here there's no more אוכל נפש. They finished the meal. פה הם גם הוא כבר את האוכל. אז כבר, אז לכן הם עוברים, מקום מלאכה לא יעשה בהם. שם לא כתוב מלאכת עבודה, שם כתוב, בעצם יש צד שווה עם איסור של שבת. כל מלאכות של שבת מפשטות, כלואים כל מלאכה לייצא בהם, חוץ מאוכל נפש. ואוכל נפש זה בשבילו. למה יש איסוס? הרי סיכה... לפני שהוא לא סובר הוהל. הוא לא אומר שיכול להיות שיבוא אורחים. זה לא עניין הלכתי. זה כבר לא נקרא. אפשרות כזאת, זה קצת חלש. הם גמרו כבר. והכוונה שלו הוא לפות בשביל חול. בעיק הכוונה. His intention is to cook for the weekday. So that's called, that's including kol melacha, that's why Rashi brings this pasuk. Only afterwards, in going to the details, the Chumash makes a distinction melechet avodah. Rak arakah. Yom Tov hasamuch. Osim. Chatan Rashi. Yeah. אבל רבו אומר אין ללוקה. למה? נאי שאומר, מכיוון שיכול להיות שיבוא אורחם, לכן זה נכלל באוכל נפש. אנחנו כן אומרים הועל. אמר לי רבו לרב היסטר, לדידך עומת לא אומרים הועל. זה מקשה קושיה.
אם אתה לא שובע כלל של הועל, איך אופן מיום טוב לשבת? למה מותר לאפול מיום של שבת? How is it you're permitted to cook and bake on Yom Tov to prepare the Shabbos meal? That is permissible. And you say that you don't say hoil? Normally. שמרו ותבשילן. This is because it makes nerov. הועל ומקלי אורחים שיוצריכם לפת זה היום. אז איך אומרים יורתם לשבת? אי לאו דומרין הועל עם מקלי אורחים, אבל היא כולה יום טוב. Because you say like this, if only if guests will come, then you can say it's still fit for Yom Tov. But why are you allowed to go and cook for Shabbos and bake for Shabbos? What's your basis? So you ask the Kasha. What? Because of Erev Tavshilin? מי שכן ערב תבשילן? לחכמים. זה לא כתוב בתורה. מה הוא עושה ערב תבשילן? הוא אומר במה שאני מבשר, צריכים לעשות, לשים את זה כבר לבשל לפני יום טוב. אז בזה שהוא מבשל כבר לפני יום טוב ושם בצד בשביל שבת, אומרים, כל מה שאבשל גם כן ביום טוב, היא מותר לי בשביל צורך שבת. כשמריב את השיר שכין איסור את הורייתא, אבל אתה אומר שאיסור את הורייתא. זה לא, זה כמו שמי ש... כל ההתר זה רק אוכל נפש של יום טוב עצמו. אז איך אפשר על ידי תיקון חכמים להתיר איסור מן התורה? מה יענה על זה? אבחיסדא. אז הוא נתן תירוץ. הוא מלא, מדורייתא צורך שבת נעשים ביום טוב. מן התורה, אומר רש"י, מותר לאפות משבת ליום טוב. הוא אומר למה? תכתיב, אך אשר יאכל לכל נפש, ושבת ויום טוב חודש קדושה היא. תתרוויו שבת איקרא, ויחד מותר לבש לבוא ביום, מותר לבש למחר. אז רואים פה, we see here Shittas Rashi is, that Shabbos and Yom Tov are one long day of holiness. And therefore, you can even say that to some extent, if Yom Tov comes before Shabbos, then we say the Shabbos is a continuation of the Yom Tov. And you can say that the Melechet Oichel Nefesh includes Oichel Nefesh, because we say also on the Shabbos there's also a din of Onik Shabbat. You've also got to have meals. So Oichel Nefesh of the week, that is not included. That's weekday food, which is just for the purpose of, to some extent, of yourself, but for your own needs. But Shabbos and Yom Tov food is a mitzvah, davar shel kedusha, b'Shabbat v'Yom Tov. And therefore, it's all included in Ochel Nefesh. That, at least that's his opinion. And the Ramban extends, this is according to Rashi, we see a big principle. We see that the heter of Ochel Nefesh min haTorah is based upon the principles, it includes Shabbos, according to him, that Shabbos and Yom Tov are one joined up long day of holiness. אז מן התורה מותר, אין לחכמים עשו גזירה.
גזירה שלא יבוא אופים מיום טוב אף לחול. If we, if the Chachom said, if we're going to permit it, then people will say, well, I'm allowed to cook on Yom Tov for Shabbos. And on Shabbos, they're forbidden to cook. So I can see what's the difference. I'll cook for the week as well. I can do all my cooking on Yom Tov for the whole week. I'd be so busy in the week, I wouldn't have time to cook. So I'll cook for the whole week. No, for the whole week, you're Chayv Malkus. Only if it's for Shabbos, it's called Min HaTorah's Beseder. The Chachom said it's forbidden. And then they say, if you make an Erev Tavshilin, that's Takonas Chachom, to remind you. It's more as a hecker. So it doesn't hold a foil. He said to remind you that it's for Shabbos. Even this, Bahai Ruva, Yimutali, Le'afui, Le'vashel, Le'afot, Bishul Shabbat. It's for Shabbat, not for the weekday. Rabon de Godza ki lo otev erev tafshilin imu kedei shelo yomu ofen af nechol. Aze derech agav, achshav ni eshal etchem kushim. We see in our Gemara, Rabba. Here we see Shittat Rabba. Do you see any contradiction, apparent contradiction, what we learned in our Gemara about Shittat Rabba? What's Shittat Rabba about Beit Shinoda B'Yom Tov? Ma Shittat Rabba Beit Shinoda B'Yom Tov? Asu Mishum Hachana. Hachana. Lefi Rashi Zeh Doraita. Mishum Hachana. Zeh Shittat Rabba. אז כן, שיטה זה אסור לעשות, זה אסור. מה? כן, שיטה זה אסור גם לבשל. כן. אז מה היסוד של הכנה דרבה? שאין יום טוב מכן לשבת ואין שבת מכן ליום טוב. אז לכן כך, אם אתה אומר הועל, כן, ופה רבא אומר הועל, איך יש אפשרות שאין יום טוב מכן לשבת? אז אומר, אם אתה אומר הועל, איך משכר לא זה אין יום טוב מכן לשבת? It's a bit of a contradiction. ואז משכר לא סמוך לשקיע את החמה, כתפרישת. אז זה הצטירה. אז תוספות מקשים את זה. ומביא הגמרא, תיק שהריבה, תשמעין אלי לרבה, תאית לי הכנה בראש מסכת ביצה. ורש בכל מערבן. אתה אומר, אין יום טוב מכן לשבת. אז היא אומרת, הועל, איך משכר לאין יום טוב מכן לשבת? אבל הוא מתרץ, הוא נותן תירוץ. התירוץ שהוא נותן, משכר לא סמוך לשקיע את החמה. זאת אומרת, תמיד, אם אנחנו הועלים, תמיד יש אפשרות שיבואו אורחים. אבל אומר ככה, יש מקרה שבעצם כבר אי אפשר שיבואו אורחים. The what's hoel based on that he always, when a person prepares food, even if he's finished all his meals, he makes extra for potential guests. And that's why it permitted for him to go on baking and cooking, even if he finished all his meals. So what do you mean, Yom Tov can't be making the Shabbat? If you say hoel. But he said there could be a situation. For example, if you finish the meal just before nightfall. You've only got a few minutes, so then you haven't got time to cook any further.
So in that case we say, in Yom Tov, Mechen L'Shabbat. And with this he answered, he bet, if he shuel po od kushya chazaka, kedei lavin yoter ta gedi shel hoel. Hoel, זה כלל, לא רק כלל בעניין של עירוב תפשילין, של, של מצב של יום תפלני שבת. זה בגלל היסוד הוא שזה ראוי לאורכם. What is the base of it? Since the food which you're baking is possible to be used still on יום תפ, therefore you're allowed to cook and bake on יום תפ. So Toza here asks the Kasha, goes a bit further and says, you can nullify all the prohibitions of doing melocha on Shabbos on the same basis. We all know, kulanu yodim, shebeshabbat, im yesh mishu chole mesukan, mutar levashel v'lafot b'shvilo, mutar lasot melachot b'shvil pikuach nefesh. If there are people who don't have any, they need special cooked food. You have to desecrate the Shabbos to provide them. So therefore, let's say you should be allowed to do all the melachos of Shabbos that might be necessary to do for sick people. It's considered to be a kuach nefesh. Just like you might be in a place where it's so unlikely guests will come, and nevertheless we say you're allowed to do the melachos of Yom Tov for the guests who might come. Then we say you can do them for Shabbos. So why not? You can be mevatel kol melachot Shabbat, hoel v'ra'oi l'cholesh, yesh bo sakana. Yesh lo mekim lo shviach, lo omrin hoel. Ma'im yavo l'orach chole? No, not orach. Az ma ha'shela, lo evanti ta'shela. Ha'shela hi, she'imrim ha'klal shel hoel, זה לא רק עניין של הועל בלכלי אורחים. הועל זה אם אנחנו יכולים למצוא היתר למלאכה שאדם עושה ביום. ביום טוב נגיד, אם זה לא בשביל אוכל נפש, אז זה אסור. כן? יש גם שיטה שזה אסור מן התורה. אבל בגלל הועל אנחנו אומרים שמתירים את זה. מה זה הועל? אולי יצטרך את זה בשביל אורח שעוד יכול לבוא. אם זה אז אוכל. בשבת. רק אוכל, אבל מה עם מלאכות אחרות? בסדר, גם מלאכות אחרות, אם יהיה לתת להם. למשל, חולה, שיש פה סכנה, אז מותר לעשות כל מלאכות. בסדר, כל מלאכה עכשיו, שיצטרך. לעשות הריגה עכשיו, להכין הריג ולתת לו ללבוש. לא, זה לא, זה מציאות לא מעשית, מציאות של... אז לא כל המלאכות, מלאכות בישול. כן, גם... שקשור לבישול, מה שקשור לאוכל, לא כל המלאכות קשורות לאוכל. בשביל פיקוח נפש, תלוי מה צריכים, לפעמים צריכים לפעמים לעשות ניתוח. צריכים בוודאי, לפעמים גם כן... לצלצל, ללכת, לעשות לכל מיני הברות בשביל חולים, בשביל חולה שפיקוח נפש, אולי צריכים לעשות אש בשבת. בסדר, אין בעיה, אבל זה חולה בפיקוח נפש בשבת. אנחנו מדברים עכשיו על... לא רק הוא בשבת. בסדר, אנחנו מדברים על אוכל נפש עכשיו, איך זה קשור? לא, נפש לחולה שיש לו סכנה. לא, so you don't understand. I'll say it in English. I think I understand. The kasha of Tosfos is, if you say, the principle of Hoel is not just a principle that's got to do with there might be guests coming. We even, let's say today, you're in a place where it's clear that you're in a more isolated, but there's no guests around. No guests are going to come. Still we say, well, there might be a guest. It might be far-fetched. In fact, some of the poskim say you can't say Hoel today so easily in some areas. Mm-hmm. If you're in an area and a time and a place where everybody is seated and you can't get guests to come for late in the afternoon on Yom Tov, yeah? Therefore, there's no heter. That's a whole child in isolated places.
So Tois asks the Kashya, if you say the principle of Hoel, you should apply it on Shabbos with regard to Pikuach Nefesh. Just like you say Ochel Nefesh on Yom Tov should include potential possibilities. So all so therefore you're allowed to do malochas on Yom Tov to provide food for guests. Similarly speaking, you should be permitted to do any malochas that are required for the possibility that you have mechal Shabbos. Mashal is Eishel Mitzvah Shabbos. זה לפני המעשה שבא החולה שיש בסכנה, וזה אחר מעשה, אי אפשר להשוות. אם אתה אומר שיש אפשרות להשוות... טוב, תסתכל בעצמך בשורה האחרונה של תוספות בדף מ' ו' עמוד ב'. בסדר, אני הסתכלתי שם, אבל העניין הוא איך לומר שזה אחר מעשה וזה לפני מעשה, אותו דבר. זה הכנסת צורכים, זה נוגע לשמחת יום סוף, אז... אבל עכשיו זה לא נוגע. You can say here there's the additional concept of the mitzvah involved. What's a mitzvah to save people's lives? Let's see. You know, let us say, let me give examples, especially if you're a member of HaChovesh. Here, po ba'anof yesh ugon HaChovesh, sheba'im b'chol mikre gam b'Shabbat. As ulai, אולי מותר להם, בגלל שיש נגיד, יש קצת מגיפה באזור, אז אולי מותר להם, כן, מציאות שזה לא כל כך חריג, בשביל אנשי הצלה או אנשי חובש, או הצלה בכל העולם כולו, אז אולי מותר להם להכין בשבת, גם אם בינתיים לא קיבלו הודעה שצריכים לבוא להצל מישהו, מכיוון שיש אפשרות כזאת ולא הכינו לפני שבת את התרופות ואת התחבושות וכן הלאה, אולי מותר להם להכין כל אותם הדברים, גם לעבור כל מלאכות של בגלל אפשרות שיקבלו צלצול, שצריכים לצאת, אם זה דבר שכיח, אז בעצם זה קצת שאלה למעשה. אז התוספות מקשים שאלה כללית, for any case of פיקוח נפש, there's a mitzvah to be mechal Shabbos, it's also a mitzvah. It's a mitzvah to save lives. If it's a question of life, and if you're in an environment where there are likelihoods for life saving, maybe you didn't prepare, you're one of the members, let's say there's no other members around and you think you might be given a call, so they should be permitted to prepare everything just in case. The Tosfos says it's charig, but it's as a general principle. But the truth, what happens is shchiach. If it's shchiach, maybe you could deduce it's a bit shaila and halacha. You might be allowed these people, or doctors, or nurses, or people who, and they're not really having they're not having an appointed task on Yom Tov to look after, but nevertheless they might be called, so they should be permitted to do all types of malachas. רגע, אבל לכל העניין... טוב, נלך הלאה. רגע, אבל זו שאלה, כי אם עכשיו יש חולה שאין לו סכנת, אסור לך אפילו לחלל עליו שבת, אפילו קצת. חולה שאין לו סכנה. נכון. אז פה בכל אופן יש... יכול להיות שפה יש יותר שאלה, שאם יכול להיות שיותר אפילו חולה ממה שהוא נמצא, אסור לך עדיין לחלל עליו שבת. אלא אם כן הוא כבר חולה שיש לו סכנה. אז איך אפשר לומר לעתיד לבוא? טוב, בסדר. צריך להיות. עכשיו, נביא הלאה, אז להבין כל העניין הזה, כבר מקשים, ראיתי כמה מקשים, גם מהראשונים, שואלים, מה פה הגדע של קדוש האחד? בוודאי שיש הבדלים עצומים, there's very big differences, not only אוכל נפש, but there's also the enormous differences in the severity of malocha on Yom Tov and on Shabbos. How can you say it's Kedusha Achas? And the cases that are brought here, they have to do with, okay, Ochel Nefesh, or Techumen, of Pipashtas Din Rabbonon. So what is here the basis? So I want to bring you here,
that we say, כל מלאכה אסורה בשבת, אסורה ביום טוב, ואולי, אבל יש שינוי בין שניהם. אז בכל זאת, הגמרא במגילה אומרת שאין מן שבת ליום טוב אוכל נפש בלבד. The expression used in the Gemara that the only ultimate difference is the principle ochel nefesh. And a bit it's hinted at the pasuk says, kol melachot lo tasu, says all melachot, just like Sifra Shabbos. But, ach asher yuchel ochel nefesh. So maybe that's the only difference. Well, you can't read, but you really can't say it's the only difference. There's other differences. Kodem the yesh gam hevdelim atzumim bedin shel נשום יתר של שבת, בשבת כביר וקיימה, והמועדים כולם, יום טוב, זה על ידי קידוש, על פי בטן. לכן בקביעות של שבת, ביום טוב, יש הבדל גדול. בכל זאת, מכיוון שכתוב, בפשט המועדות, כתוב, זה, אלה מועדי השם מקווה קודש, וזה נאמץ את שבס שאינו מציר זה מלאכה, ויום השבי, כל מלאכה לא תעשו. On the seventh day, that also is כל מלאכה לא תעשו. So the simple פשט by Chazal is the whole parasha speaks about the Shabbat. מה אין שבת אצל מועדות? ללמדך שכל המחל למועדות מעל נפקיל וחיל את השבת, ולהפך כל המקיים את המועדות מעל כאילו קיים את השבתות. אז יש פה דבר דומה. ועל זה אומר הרמב"ן, כתוב, שביום השביעי מקרא קודש. מה זה מקרא קודש? שביום זה כולם קרואים ונאספים לקדש אותו, כי מצווה היא על ישראל להיקבץ, בבית האלוקים ביום מועד לקדש היום בפהסיה, בתפילה והלל לקהל, בחצוס נקייה ולעשות אותו יום משתה. So we have three things here defined by the Ramban on account of which in the introduction to the parasha of all the festivals it mentions the prohibition of Shabbos because the holiness of Shabbos and Yom Tov are both described Mikra Kodesh. It's a holy assembly. Holy people together. So here there's a mitzvah of the Torah to come together in Beit Elokim with tefillah and challah and praise Hashem to put on special garments and to make the day of special meals. And this Shabbos and Yom Tov are the same. And therefore the Svora is for these aspects it's one Kedusha. מאחר שהתורה השוותה אותם וקראתה אלה מועדי והכלילה את השבת בכלל המועדים וקדוש היום הקים את דברים, לכן זה גם כן. וספונו מוסיף על זה. הוא אומר שכתוב שאת יום תעבוד יום השביעי שבת לשם אלוקיך שתשפוט ממלאכתך ויעש כולה לשם אלוקיך זה עניין של שבת, קצת גם ביום, קצת טעם, שבת לה' אלוקיך, שתשבר מלאכתך ויעש כולה לה' אלוקיך, ובקצת טעם תהיה השביעית מלאכת עבודה בלבד, כמו שהוא עניין בשאר המועדים. אז הלשון של הצפון הזה כבר מתקרב לפירוש האחר של הפרשה, שבקצת טעם, יום הכיפור גם כן, כתוב ביום הכיפורים, כתוב כל מלאכה לא תעשו. אפילו הגאון מווילנה מסביר ככה, כל הפרשה לא מדבר על שבת. כל הפרשה מדבר על כל המועדים, שהם שישה מועדים שיש דין של מלאכת אוכל נפש, ויום כיפורים שאין דין כזה, כל מלאכה לא תעשו. זה ביום כיפור, so you mustn't do any work. So for the 6 days you can do some form of work, namely מלאכת אוכל נפש. That's why for the six Yom Tov days, which are Moed, you can do Nechet Ochel Nefesh, but in Yom Kippur, you mustn't do any work.
That's his phone. He explains the pshat like that. So there's not just Mikra Kodesh, which is the common factor, but there's also the situation that some of the Yom Tovim should be entirely for Hashem. And I think we can add to this a deeper concept developed in Mishnah Chochma. Umer Kacha. She yesh hevdel ikroni bein Shabbat u'moed. מבחינה גם החינוך כבר אומר את זה. החינוך אומר, שבת זה כי שייתם עשה השם את השמיים ואת הארץ. המועדים הם כדי ללמד אותנו השגחה. So the Shabbos is a fixed power of holiness to remind us and make us rest on this day, thereby declaring through our inaction that all creative activity which is given to us all comes from Hashem, who is our creator and the creator also of the world in which we live. So that's the concept of the creator. That's why that is the main point emphasized in the Seiros HaDibros concerning Shabbos. But Yom Tov refers to different situations that occurred in Hashem's providence over Klal Yisrael. So that's something more specific, as mentioned also in the second Seiros HaDibros. And this is an aspect which is also included in Shabbos in part, but it's emphasized more in the Yom Tov, because the Shabbos is also given over to Am Yisrael. So this goes together with the following here, the Mishnah Chochma. He says, Shabbos is there to strengthen our awareness of Hashem. That's the main purpose. HaShabbat ba kedei lechazek hakesher shelanu makadosh baruch. Velachen yesh היית מוסיף על זה, כתוב עוד תזנק על השם, כתוב וקראת על השבת עונג. הדין של עונג שבת זה להרגיש תודה לשם על הבריאה של העולם מסביב, ועל הכוחות שלנו להתייחס לעולם מסביב. That means the Shabbos is given to us as a way to express that whatever creative happiness we have in this world is all given us from Hashem. And therefore Shabbos should be a day of feeling that bliss. Also, in the meals of Shabbos, I'll recognize that all panosa, all livelihood, and all creative activities is all due to the power of Hashem, who is our creator. But when it comes to the Yom Tovim, one of their main purposes is to gather together Am Yisrael to feel the unity of Klal Yisrael. Because it's all to do with the national significance of Am Yisrael. Mikivan she yamim tovim lachen heim inyanim shel avo lebeit hamikdash lavi korbanot miyuchadot aliyah l'regel vegam kapara shel Am Yisrael. Az ze hakol inyanim shel hatzibur shel Am Yisrael shelo nishkach et hachiyuv. Lachen biyom tov katuv לא סתם עונג, לא, זה צריך שמחת יום טוב, ושמחה בתנאי שיכלול הגר יתום ואלמנה. So he said like this, יום טוב is there to strengthen the unity of Klal Yisrael, recognize unity depends upon Hashem also, but the whole nation has to come together to find its togetherness as a nation, looked after by Hashem, and from Hashem expects us to serve him with joy and to remember that he is the one looks after our nation. That's why there's special mitzvah of Simcha, which is intertwined with the description of all the laws of Yom Tov, where it says constantly, you should rejoice together with the stranger, the orphan, the widow. And to make sure that you have, that's the concept also, we can say, of the special din of Erev Tavshilin, that goes together with this concept of the Mishnah Chochma. Because Hoyle Mikle Orchim is more of a din, and it's more of a din on Yom Tov. That's the din of Yom Tov. On Yom Tov, you've got to always have in mind guests. You've always got to have in mind you're part of Klal Yisrael, and you should subject your own needs to the needs of others. If you have, make sure you look after the have-nots. That's the essence of Yom Tov. So this goes together also with what Chazal say, Avraham Avinu. He was chosen, says, Ma'adativ
that he is going to follow the Derech Hashem, Lassot Tzedakah U'Mishpat. That means the Derech Hashem is to make a connection with Hashem, but then to apply it through Chesed. And that's the inner of the Yom. That's why Avraham Avinu is the father of Am Yisrael. And he was makbed to keep all the laws of the Torah, even Eruv Tavshilin, even the Rabbonons. Why Eruv Tavshilin? Because Eruv Tavshilin is the practical expression of the openness and the open house, to have an open house like Avraham Avinu had, like it's described in the Chumash at length. So this is the concept of the difference between Shabbos and Yom Tov. And he also explains that the Vilna Gaon's Pshat, in the introduction to the passage in Vayikra, which deals with all the festivals, that the introduction is to emphasize this difference. Because he says, we have, this is the Lachen Katuv, Shetmat Yaase Malacha, Eze Malacha, Melechet Ochal Nefesh, Aber Yom HaShvi, Shabbat Shabbaton Lashem, Sheze Mashi, נאמה גם כן אין יום הכיפורים, יום הכיפורים כל מלאכה לא תעשו, אין דין של אוכל נפש, but יום כיפור is different. יום כיפור, well, we know there's also a stronger punishment for a person that does מלאכה on יום כיפור, but יום כיפור is dedicated entirely to Hashem. The whole people become tied up with Hashem. But it's got to be togetherness, combined, it's Yom Tov, togetherness, but it's got to be totally also directed to Hashem. That's why Kol Melacha Lo Tasu. So I think this is a good exposition. However, there's so many aspects to this, but one point I must bring in is the Avnei Nezer. You say like this, interesting, the Rambam Paskins, Paskin that Shtei Kedushas. Moshe Katov B'Gemara Shelan. He says Yom Tov comes before, after Shabbos, two separate kedushas, as far as all the general dinim is concerned, including also the din of tzorchei pipasha, tzorchei Shabbos, you can do on Yom Tov. On Yom Tov, you're allowed to do melachas, which are needed for Shabbos. That's also called oichanit. No, it's shtei kedushas. He says, he's called the shita, shtei kedushas. Noeler bozeh, is muter bozeh, so. But when it comes to Yom Kippur, he says kedusha achas. So the Magid Mishnah, the Avnei Nezer, expounds on this. For example, what happened? First of all, it's like this. The Avnei Nezer said, what's the geder of the difference in kedusha achas and shtei kedushas? He says, a nafka mina would be, what happens if a person does a malocha on Shabbos, right at the end of Shabbos, and he finishes the malocha on Yom Tov? Is it called a malocha or not? Im adam matchil malacha b'Yom Tov, or mamshich b'Shabbat? Im ze nechshav ki malacha gemura or lo? Az omez ze taloi bi, im ze shtei kedusha, kedusha achat. If it's one kedusha, then it's one malocha, complete malocha. There's a question arises, what oinish do you get? Do you get the oinish of the beginning or the oinish of the end? But nevertheless, it's got a dinner from melocha achas. If it's a shtei kedushas, then neither of them are melocha. There's a chatzi melacha. As a Rambam prosek, the Rambam paskens with regard to Shabbos and Yom Tov for Eruvin, he paskens shtei kedushas say. But he says with Yom Kippur, kedusha achas. So the question is why? As a Magid Mishnah, Melama Mahevdel, as a Mayesh Hevdel Akroni, Kamoshe is Bati Gamke Lefishit Zagroze, Kva Nirmas Baparsha. Hevdel Akroni, Pyom Kippe Ein Geder, Shel Hevdel. Mikivan She Ika Hevdel Ben Shabbat Vyom Tov, Ben Melacha, She Ze Ochel Nefesh, O Po Ein Hevdel Shel Ochel Nefesh. כל מלאכת עבודה לא תעשו, ובשבת כל מלאכה לא תעשו. ההבדל הזה לא שייך אם זה יום טוב יום כיפור. אם זה יום טוב יום כיפור, he says, then we look at it all as קדושה אחת. It's all one. And of course, there'll be nafka minas if you regard as one. Why? Because the same type of malocha which is forbidden on Shabbos is forbidden on Yom Kippur.
You don't have this distinction. So that's, this is a partial investigation of this question. Agish otshe ilai kronit, ha'im ha'gedesh kudusha ha'at shtei kudusha, zidin do reitel din rabbanan. But that you can think over yourselves. We'll have to leave that for a further share.